חסידים, אמרתי כי אני אגיד לכם את האמת. אני מחפש עניין של התדיק, יסוד עולם. מה כן? אף אחד לא דיבר איתי עם כלום, אף אחד. שני חברים לא סיפרו לי כלום. הוא אומר, אבל מה אתה מדבר? מה זה צדיק יסוד עולם? יש לנו משה רבנו. אמרתי לו, תסלחו לי כבוד הרב. אני מאמין שהצדיק יסוד עולם מתפשט בכל דור. ואני נסעתי לארצות הברית כי ראיתי שהאיש הזה יש לו קהילה גדולה והרבה חסידים. והוא מפית הרבה, וכל העולם שומעים על השם. הוא אומר, כן, נו, נו. אתה מבין אם אני מדבר פה. רב ישראל. ואז יעשה, הוא לא... הוא אומר, ומה גילית? מה זה... אמרתי, זה נחמד, אבל אני חושב שזה לא... רב ישראל אמר, כן. זה על עצמך, אחר כך שאני זוכר מהשיחות. הוא אומר, זה לא הוא. הוא אומר, כן. הם אמרו לי שהייתה משפחה, אתה ארוחת ערב וזה. אמרתי, כן, אשתי, אני ארדה. הוא אומר, אתה הכרת גם את הסבא? אמרתי, כן, ודאי. אני חי בבית שלו. מכן, נו, אמרתי גם זה לא, אמרתי, סליחה, אבל אני לא יכול לדבר, אתם לא מכירים אותי. הוא אומר, לא, אני מבין אותך, אני שומע, אני עבר עליי מה שעבר, אתה יכול לדבר. אז אמרתי לו, אני לא חושב שזה, הוא אומר, למה? אמרתי, כי אני לא הרגשתי כלום, וסיפרתי לו כמה דברים שהיו לעשות לי. טוב, טוב. אתה קראת את ספרי רבנו, רבי נחמן מברסלב? אמרתי, זה כמה שנים שאני קורא סיפורים מעשיות ואת ספר המידות. יש לך את זה בבית? אמרתי, זה כן יש לי. מהליקוט התפילות? אמרתי, לא. וסיפורי מעשיות, הוא אומר, אמרתי זה, אבל זה, אני קורא את זה בתור סגולה, כי אני רואה שזה סתום, אני לא מבין כלום. בתור סגולה. בספר המידות, אמרתי ספר המידות, נראה לי שאני מבין, אבל אני לא מבין גם. מה אתה עושה? אמרתי לו, אני לומד וזה. דעתי את. הוא אומר, הכרת את זה, הכרת את זה, הכרת את זה, ואני שואל אותו על הגרע, ואני שואל אותו על זה. אבל מנהי לך בא לחפש עניין של צדיק. אמרתי, קשה לי לדבר. הוא אומר, לא, תדבר. וזה, אמרתי, רבי ישראל, צלחו לי, אבל כמה שנים שאני לומד וזה, ואני רואה שהכל רקוב. רק שקר ולא מצאתי אמת באף מקום. מה אתה אומר? מה? נו, יש לנו רבנים, יש לנו ראשי ישיבות. ולא הייתי מדבר, אמרתי ככה. כאילו תדברו, תדברו כמה שאתם רוצים. אמר לו, אני רק שואל אותך, למה אתה לא הולך אליהם? אמרתי, עציתי את כולם. אמר, כן, אמרתי, כן. אדמור מזה, אדמור מזה, אדמור מפה. אבל אני מרגיש שזה לא זה. הוא אומר, אז מה היית רוצה? אמרתי, אדם שהוא צדיק את עולם. יכול לתקן נשמתי, מהשורש הנשמתי. אתה חושב שיש כזה איש אחד? אמרתי, אם יש בדור, אני לא יודע. אם הוא חי ואפשר לנגוע בו, כן? כי בכלל, לא אמרו לי שיש אחד. חשבתי שזה היה בניו יורק, אבל ראיתי עליו שזה לא זה. מה ככה ראית? ראיתי את הפנים, מה הפנים, כן?
הייתי מתבייש, כי חשבתי שהוא יחשוב שאני בעל גאווה וזה. אמרתי, נראה לכם מוזר, כי ראיתי שרב ישראל... אמרתי, ראיתי את הפנים, ראיתי את התלמידים, ואמרתי, זה לא האמת. אה, לפי הפעה, אתה רואה לי, אמרתי, זה... אמר לו, לא, תתבייש, מה, תדאג, תדבר. ככה אני מרגיש. הוא אומר, מה אתה הבא? אמרתי, זה נחמד, אבל אמרתי, זה לא... אבל זה לא... זה לא זה. אז אם ככה אתה... כן, אני צובל. אמרתי, מעניין אותי הרבה ברצלב. הוא אומר, למה? הוא אומר, כי לפני חודשיים הייתי בשוויץ. וכשלקחתי את הרכבת בחזרה בשוויץ לפריז, וכיוון שזה 5 שעות נסיעה, אז לקחתי סיפורי מעשיות בצרפתית, שתרגם מרטין ביבר. הוא אומר, מרטין ביבר? סבא חירב אותו. הוא תרגם. הוא אומר, מרטין ביבר? אמרתי, כן. אז הוא צחק. אז הוא סיפר לי איך הוא קרב אותו, והבנתי שזה דקור שהוא תרגם את זה. אמרתי, כן, כן, כן. אז כששמעתי שרב ישראל דיבר עם מרטין ביבר, אמרתי, רב ישראל דיבר איתו, והוא תרגם את זה ככה, אז... כי מרטין ביבר לא מדברים, הוא פילוסוף. הבנתי שרב ישראל זה לא אדם... וגם ראיתי את התנועות של הפנים של סבא, העניינים שלו, איך היו... זה היה מחכה, כל מה שאני אומר, זה פצצה אטומית, הוא רק מחכה. הוא אומר, ואז אתה חשבת על רבי נחמן? אמרתי, כי זה מוזר האיש הזה, רבי נחמן ברסלב, אמרתי, הספרים שלו הם סתומים בתכלית. הוא אומר, כן, אמרתי, הסיפורים מעשיות, אמרתי, אני קורא 1,000 פעמים. לא מבין כלום, אמרתי, אני מבין את הכל, אבל אני לא מבין כלום. מה זה סיפורים האלו, מה זה מסתיר? אמרתי, אני חושב שזה סודות גדולים. הוא אומר, כן, ודאי. ואמרתי, ספר המידות, זה נראה ספר קל. אמרתי, אבל זה... הוא אומר, רבי ישראל, מה זה ספר יקר, ספר חשוב. הוא מתעכל עליי ככה הרבה, והוא אומר, טוב, טוב. הוא צופה ככה. עכשיו אני מבין אם מפחיע, משהו, רבי ישראל, כל מה שהוא שומע, זה נשמה מוכנה, אני הייתי... והייתה בברסלב. אמרתי לו, אני לא יכול להתעכל על המקום הזה. למה? אמרתי, כי הכולל שלי זה אחרי ברסלב, בסוף הרחוב. פעם חזרתי מהכולל עם חבר. ועברתי בדיוק בכניסה של ברסלב, עבר זוג. איש ואישה, ספרדים פשוטים. בשעה הייתה הולכת בלי שבולים. הוא אומר, נו. אז בדיוק כשעברה את הרחוב שם, קפצו עליה חסידים, נתנו לה מכות ולבעלה, ככה, בפנים. ואמרתי, כשאני ראיתי, זה ירדו מהישיבה הרבה והתחילו לתת ולזרוק עליה, דחפו, ואמרתי, אני הלכתי, נתתי להם מכות, והרמתי אותה והרמתי את האיש, אליה בפנים ככה, ואבא, וזה היה, אמרתי, אני... ראיתי את זה, אמרתי, הם מפגרים, איזה, איזה רשעים, אני לא יכולתי, ואף פעם לא נכנסתי לשם. ישראל אומר לי, מה זה, הם כופרים כאלה. אמרתי, זה מעשה רשות. אמרתי, יכולים להגיד, בין כך זה סוף הרחוב, ואישה מבוגרת, זה לא אישה צעירה. אתה מבין, בגיל 48, ו... אנשים פשוטים, פשוטים. כלומר, זה לא אישה מנהיגה, פשוטה, זה אישה של שוק, ספרדיה, אתה יודע, לא יפה ולא כלום, מתיק ובעלה, סתם בחור מפגר מלבעלה, פריצוז, פריצוז. אז היא בכלל מרתה ראש.